שלום לכולם וברוכים הבאים לחלק 2 של נועם מפקות בעם. יש לנו פעם סיפור חדש על פרק אחר בתנ"ך. יש לנו היום שתי אורחים. כאן יש לנו את גור קוזקביץ' קודמת, ואת נבו. גור, ספר לנו קצת סיפור. טוב, יש לי קצת סיפור לספר לכם. היום אנחנו נדבר על איך אלוהים השווה את עצמו לבני אדם. אנחנו נלמד את הנושא הזה דרך סיפור מגדל בבל. סיפור מאוד מרתק, סיפור מעניין. מה דעתכם על הסיפור של מגדל בבל? סיפור... אני חושב שהוא סיפור מאוד מעניין, מסביר קצת על ההיסטוריה שלנו ועל האנושות בכלל. יש בו הרבה דברים מעניינים שלא תראה בכל התנ"ך. הוא יחיד במינו. כן. ממש כך. זה סיפור מגדל בבל מתחיל בעצם בסוף המבול. נוח ובניו מגיעים ליעדם בטורקיה, הם יורדים מהספינה ומתחילים להחיות את כדור הארץ. כן. זה נקרא ריפופולייט. כן. אחרי זה קבוצה גדולה של בני אדם מתחילים להתקהל ולהתחיל לבנות. בונים מאדמה, חול ומים ומכינים לבנים. צריכים לבנות לגובה להכין סוג של אזורים של ערים קטנות, שזה סוג של סופר עיר באמצע העולם עם מגדל שמגיע עד לשמיים. הם רצו להגיע לאלוהים, רצו להרגיש קרובים אליו, אז הם בנו את מגדל בבל שהוא היה בעצם מגדל. והם גם רצו... הכי גבוה בעולם כנראה. זה הכי גבוה בעולם, הם היו קרובים לאלוהים והם הראו כוח. אז אלוהים, הם רצו להתקרב לאלוהים, בכך שהם בנו את המגדל הגבוה, זה המגדל הכי גבוה בעולם. הם ממש הרגישו שהם חזקים, הם יכולים הכל, הם גבוהים כמו אלוהים. הם ממש זה. יש גם אלמנט של השבצה פה אולי. הם רצו את מגדל בבל, אנחנו הכי טובים, אנחנו החברה הכי טובה. לנו יש את המגדל הכי גבוה. כן, הם רצו שכל האנושות תהיה במקום אחד, שהם יהיו פורים, שהם יהיו אותו עם, שהם יהיו אותו גזע, שהם יהיו אותו דבר. כל אדם אחר רואה את המגדל והוא יודע שהם הכי טובים, ויכול לבוא להצטרף אליהם. המגדל היה כל כך גבוה, הוא הגיע אלוהים, ואלוהים הרגיש אותו, הוא הבין אותו, הוא ראה אותו. אלוהים לא אהב את זה. אז הוא ירד אליהם, ובלבל להם את כל השפות, ואז הם כבר לא היו עם אחד, הם לא היו גזע אחד. הם היו הרבה קטנים. הוא לקח אותם ופיזר מין אפקט של קנאה מטרה כאילו להיות העם הכי טוב, כי הוא פיזר אותם בחלקים, הוא שם אותם כל מיני קבוצות, שפות שונות, ופיזר אותם ברחבי העולם, ושם מין אפקט של קנאה ומלחמה. אנחנו יודעים, זה לא היה רק השפות שהוא בלבל, הרצונות, שהם רצו לבנות כולם ביחד מגדל, עכשיו הם רצו כל אחד שלא יהיה את המגדל הכי גבוה, ולא ביחד שיהיה להם. כל קבוצה של אנשים התפזרו על פני הארץ, ומשם כאילו בגלל זה כל בני אדם מפוזרים על כל כדור הארץ. הסיפור הזה מסביר היטב את המציאות שלנו כיום. יש המון שפות ויש המון מדינות ועמים. אנחנו מופלגים. כן. אם אנחנו רוצים להגיע למקום טוב, אנחנו צריכים להתאחד ביחד, לטוס למעלה. נחזור קצת אחורה לרגע שאלוהים מבין שיש מגדל בבל. אולי אלוהים היה קצת מאוים מהמחשבה שהאנושות יכולה להגיע אליו. יש לו פחד, הוא מרגיש מאוים מהכוח של האנושות כשהם מאוחדים.
טוב, נסכם? כן. נסכם. לבסוף, מגדל בבל הוא סיפור מאוד מעניין, אפשר עוד להעמיק עליו הרבה יותר ממה שאנחנו דיברנו. וגם חשוב להגיד שהרבה מאוד מהמידע הזה בא מעופר דובר. עופר דובר. כן, עופר דובר. עופר דובר ממש, עשינו עליו מלא מחקר. הוא מאוד עזר לנו. הוא השראה גדולה במחקר הזה. כן. טוב, תודה רבה שצפיתם. תודה רבה נתראה בפעם הבאה. ביי ביי. שלום לכולם, אני משם לי על המיקרופון. זה קרה ממש קרוב, זה קרה פה במצרים. לא? בירדן? עיראק. זה קרה פה קרוב בעיראק. נחתוך את זה אחר כך. נחתוך את זה אחר כך. אני אחתוך את זה אחר כך. תסביר אבל את החלק שבו שאנחנו אומרים שאנחנו נחתוך את זה אחר כך. נחתוך את זה אחר כך. יחדיו. שיתפו פעולה ובנו להם עיר. מה אתה צוחק עליי? מצחיק. עיר בעמק,